תודה לכולם, ערב טוב, חברינו מהמרכז למורשת מודיעין, קהילת המודיעין, אנשי מתג, ערב טוב למנכ״ל המל"מ שנמצא איתנו, תת-אלוף במילואים דודו צור, ולחברי הנהלה ואחרים נוספים. הערב אנחנו עוסקים בנושא הצעירים הפלסטינים, דיוקנה של חברה והשתנות. על כל ארץ בעולם ניתן להרצות תחת הכותרת דיוקנה של חברה והשתנות. האנושות והעולם שיצרה משתנים במהירות גוברת. גם ישראל למשל. ובכל זאת, נדמה כי לא קל יהיה להרצות על הצעירים הישראלים דיוקנה של חברה בהשתנות. לא שאין תחלופת דורות, שינויים בתרבות, במוזיקה, ברגלי צריכה וכו'. אבל החברה הישראלית לאורך תולדות הציונות התפלגה לפי מפלגות, מעמדות, תפיסות אסטרטגיות, מרכז פריפריה וכו'. צעירים ברובם המכריע השתלבו בדפוסים אלה יותר מאשר מרדו בהם. אצל חננו הפלסטינים ובעצם שאר החברות הערביות, חילופי דורות היו משמעותיים יותר. כבר נכתב על כך הרבה. דורות של צעירים ערביים התקוממו נגד מה שראו מחדלי הוריהם וביקשו נוסחאות חדשות, חלופיות. ניתן לסרטט גם את תולדות התנועה הלאומית הפלסטינית בקווים כאלה. דור המופתי התקומם נגד הדור שהתפשר עם הבריטים. הדור הבא החל לישועה מהעולם הערבי ונאסר. הדור של יאסר ערפאת חידש מאבק פלסטיני, והדור של האינתיפאדה הראשונה והשנייה מרד בהנהגה הישנה, חזר לאסלאם ולא לערביות החילונית. וכך הלאה וכך הלאה. מדובר בחברה צעירה שבניה ובנותיה מוכזבים כל פעם מחדש. מונעים גם על ידי ייאוש מהוריהם. עד כאן הכללה, והכללה לא חפה ממגרעות, אבל רק פתיח למי שעוסק בחברה הפלסטינית שנים רבות בהקשרים אלה. אלוף משנה במילואים, דוקטור מיכאל מילשטיין, משמש כראש הפורום ללימודים פלסטינים במרכז משה דיין, באוניברסיטת תל אביב, וכחוקר בכיר במכון למדיניות ואסטרטגיה במרכז הבינתחומי, אוניברסיטת רייכמן, הרצליה. בעבר שימש יועץ של מתאם הפעולות בשטחים וראש הזירה הפלסטינית בחטיבת המחקר באמן. לאחרונה יצא ספרו לא פה לא שם, דיוקנו של הדור הצעיר הפלסטיני, ובמיטב המסורת בימינו הספר מונגש במלואו באתרי האינטרנט של מרכז דיין ומערכות, ועל כך תבואו על הברכה. מיכאל, בבקשה. טוב, תודה רבה. קודם כל אני מאוד שמח להתארח שוב בעצם בפאנל, בפורום המכובד הזה. כמו שיוכי פתחה ואמרה, אנחנו נכנסים כאן לאיזה מרחב שהייתי קורא לו קצת פטלטל, קצת אפלולי. את הספר שלי, בעצם העמוד הראשון של הספר שלי, אני מקדיש לנקודת מוצא מאוד מעניינת שקשורה ממש לפורום של השיח שלנו, והוא איך בעצם נוצרות הפתעות, בעיקר הפתעות אסטרטגיות. כשהאמירה המרכזית שלי היא שהרבה מאוד פעמים, כמעט תמיד הייתי אומר אפילו, אנחנו כל כך ממוקדים בעניינים שוטפים, וכל כך ממוקדים בעניינים שהמוקד שלהם הוא פוליטיקה או ביטחון, שאנחנו מאוד מתקשים להבחין או להבין תופעות שקורמות בזרמי המעמקים, וקשורות בעיקר להיבטים של חברה, להיבטים של תרבות. הבעיה היא שכשאלה פורצים, כמו לדוגמה אינתיפאדה הראשונה, קודם כל הם מחוללים הפתעה אדירה, והדבר השני, הם למעשה משנים מהיסוד את המציאות, באופן כזה שאתה צריך להתחיל להערך אחרת לגמרי כלפי מצב שהוא שונה, לא רק להבין אותו אחרת, אלא ממש לפעול באופן שונה מאשר בעבר. הדור הצעיר, שבו למעשה ממוקד המחקר שלי, ועוד מעט אני גם אסביר, אני אקרא לזה המימדים האישיים, של איך הגעתי בכלל לנושא הזה, ומה למעשה משך אותי במימד הכי אישי לסיפור הזה, הדור הצעיר הפלסטיני בעיניי, נמנה על אותם תופעות שתמונות עמוק בזרמי העומק של הזירה הפלסטינית, ולדעתי כבר התחיל, במידה מסוימת להפתיע אותנו לפני כמה שנים, כשבקעה לאינתיפאדת הסכינים. אני חושב, וכאן זה הופך את השיח למאוד רלוונטי, שמה שאנחנו חווים בחודש וחצי האחרון, כל הגל ההסלמה האדיר הזה, חלק גדול, אני אקרא לזה הקרקעית שלו, נטוע עמוק בסיפור של הדור הצעיר.
ומכאן אני למעשה צולל לתוך ההצגה שלי, שתימשך בסביבות ה-40-45 דקות, ואז אנחנו נפתח את העסק לשיח. יוכי ציינה בפתיח המצוין שלה, שבזירה הפלסטינית למעשה כל הקונספט הזה של נאורים ושל דור צעיר, ובעיקר של דור צעיר שבועט גם במוסכמות וגם במרות של הדור הקודם, ורואה בו סוג של אכזבה, הוא לא דבר חדש. בעצם כל הדורות שיצרו את התנועה הלאומית הפלסטינית, הם דורות שתמיד בעטו בהרבה מאוד תסכול, אבל גם בהרבה מאוד תקווה באלה שהיו לפניהם. כל הנהגת הפתח, שהיום השריד האחרון שלה זה אבו מאזן, אני מדבר על דור המייסדים, הם למעשה אותו דור. וכאן אנחנו גם נענה על שאלה, אני שם בכוונה את הפתיח הזה, כי אנחנו נענה על שאלה לקראת הסוף, או ננסה לענות עליה, של מה כל כך מיוחד בדור הצעיר הנוכחי, מאשר דורות צעירים שהיו לפני 20 ו-40 ו-60 שנה במערכת הפלסטינית, והאם למעשה מה שלכאורה אנחנו מאוד מתרגשים ממנו בדור הנוכחי, הוא לא יותר מאשר גלגול מחזורי של משהו שחוזר כל הזמן בהיסטוריה הפלסטינית, דור צעיר שבועט בדור הוותיק, שהופך בעצמו לדור ותיק, שנבעט על ידי הדור הצעיר וחוזר חלילה, האם זה גם הפעם המקרה? ננסה לענות על העניינים האלה. עוד לפני שאני נוגע בדיוקן הייחודי של הדור הצעיר ואיך הגעתי לזה, חייבים לעשות אישור קו לגבי נתוני היסוד של המערכת הפלסטינית. אני לא מתחיל שום דיון בלי שאני שם את קומת הבסיס, קומת המרטף אפילו הזאת, לדיון עצמו, ורואה שאנחנו מיושרים על נתוני היסוד של המחקר. וכאן אנחנו נדבר על כמה דברים בסיסיים. קודם כל נשאל את עצמנו כמה בכלל פלסטינים יש. וכאן התשובה שאני נותן, בהקשר של הטבלה שאתם רואים כאן, היא שאני יכול להגיד ברמה גבוהה של ודאות, שמה שמסורטט בצבע התכלת למעלה, הוא נתונים שאני פחות יותר יכול לחתום עליהם. אנחנו מדברים על בסביבות ה-2.8, 2.9 פלסטינים בגדה המערבית, עוד 2.1 מיליון פלסטינים ברצועת עזה, עוד 360 אלף תושבי מזרח ירושלים, שהם לא אזרחי המדינה, אבל הם גם לא אזרחי הרשות הפלסטינית, וכאן, מה שנקרא, על פי הספירה של הלמ"ס הפלסטינית, יש גם 1.65 מיליון פלסטינים שחיים פה בתחומי ישראל, אזרחים לכל דבר. שימו לב גם לנתון המעניין, אנחנו בדרך כלל תמיד אומרים 2 מיליון פלסטינים חיים במדינת ישראל, זה לא מדויק. 2 מיליון פלסטינים אומנם חיים במדינת ישראל, אבל מתוכם אזרחים הם רק 1.65, כל היתר הם תושבי מזרח ירושלים, מתוכם אגב רק 1.3 מיליון הם מוסלמים, כל היתר הם דרוזים ונוצרים. מה שמעניין לראות זה לא רק כמה פלסטינים מונים היום, אלא מה קרה להם לאורך זמן. וכאן מאוד חשוב להסתכל על ההתפתחות לאורך השנים. כמו שאתם רואים כאן בגרף הזה, למעשה לאורך 20 שנה האוכלוסייה הפלסטינית הכפילה את עצמה. ועוד מעט אנחנו ניגע בזה שזאת אוכלוסייה שהולכת ונהיית יותר ויותר צעירה. כבר היום הדיאגרמה, עוד מעט אתם תראו אותה, של האוכלוסייה היא עם בטן מאוד מאוד גדולה, כלומר זה אומר שהדור הצעיר הוא נתח מרכזי מאוד בחברה הזאת, אגב גם כאן בחברה הערבית בישראל, וזאת חברה שעוד מעט נראה חלק גדול מהלחצים החברתיים, כלכליים, דמוגרפיים, תשתיתיים, הולכים וגוברים בה. אתם רואים גם מהטבלה, אנחנו מדברים כמעט על פי 2 פלסטינים היום לעומת 20 שנה. הדבר הזה עוד איכשהו נסבל בגדה המערבית, בעזה, עם ה-365 קילומטר של אין תשתיות ואין חשמל ואין מיטות בבתי חולים ואין כיתות ואין כמובן עבודה, זה אירוע בלתי אפשרי, ולפי כל התחזיות של גורמי המחקר של האום, ב-2035 עד 2037 אנחנו נעמוד בפני הכפלה נוספת של האוכלוסייה הפלסטינית, וזה אגב, זה ממש כאן, זה קרוב 2035, מה שאומר בעזה כמעט 4 מיליון אנשים, אירוע שאני מודה, עם מיליון וחצי, אתה בקושי מבין איך אזור כזה מתקיים, 4 מיליון, אירוע שאנחנו נצטרך לחשוב טוב על ההשלכות האסטרטגיות והביטחוניות שלו. מה שמעניין תמיד לראות, זה לא רק את הנתונים היבשים, אלא גם מה מסתתר, השטן והאלוהים שמתחבאים מאחורי הנתונים היבשים. וכשאתם צוללים לעומק לתוך הנתונים האלה, אתם רואים כמה דברים מאוד מעניינים.
קודם כל, לגבי תוחלת החיים, היא אחת הגבוהות בעולם הערבי, אני מדבר כאן על השטחים, הם לא מודים בזה הפלסטינים, אבל זה הרבה מאוד תוצר של המגע מאוד הדוק עם מערכת הבריאות הישראלית, ובעצם השירותים שהם מקבלים ממערכת הבריאות הישראלית. אבל תסתכלו על הנתונים המעניינים באמת, וזה סיפור הפריון וסיפור גודל המשפחה הממוצע. בעצם הנתונים האלה נמצאים כל הזמן בירידה. הם נמצאים כל הזמן בירידה, וזה מתקשר ישירות לסיפור של הדור הצעיר, כי קורים דברים שהם קצת שונים בהשוואה לעבר, שהופכים את הדור הצעיר הנוכחי לאחר לגמרי מאשר דורות צעירים קודם לכן. זה מאוד בולט ברצון של צעירי 2022, למיצוי עצמי, לרכישת השכלה, לרכישת קריירה, למימוש והגשמה אישיים, ואני כאן עושה אפילו איזה זום אין, והכוונה היא בין היתר, או לפעמים בעיקר, לנשים. הנשים הפלסטיניות של 2022, אגב, במידה רבה כמו הנשים בחברה הערבית, פה בישראל ב-2022, זה לא אותה אישה מלפני 20, בטח לא לפני 40 או 60 שנה. זאת אישה שרוצה קריירה, רוצה השכלה, הנישואים הם בגיל יותר מאוחר, מספר הילדים יותר קטן, גירושים בהיקפים הרבה יותר גדולים מאשר בעבר, אגב, פה בישראל, היקף הגירושין של הערבים בישראל הוא 1:3. אגב, מאוד מתחיל להדביק את החברה היהודית. וזה כמובן מקרין על המגמות הדמוגרפיות הכלליות. זה הגיע עד כדי כך שלדוגמה בשנה האחרונה נערכו כנסים, לדוגמה בבירזט, באוניברסיטת בירזט ואוניברסיטת הנג'ח, שהכותרת שלהם היא המאבק הדמוגרפי. אבל זאת לא כותרת שמתכתבת כמו לפני 40-50 שנה, כשערפאת דיבר על הרחם הפלסטינית ככלי שבאמצעותו ננגח וננצח את ישראל, אלא הפוך. יש כאן דאגה פלסטינית מזה שהמספרים האלה שאנחנו רואים כאן בטבלה, למעשה יש להם משמעות דמוגרפית. אנחנו לא ננצח, ככה אומרים הפלסטינים, בקרב על הדמוגרפיה, אם אנחנו נמשיך במגמות האלה. וזה דברים שחלק מהפלסטינים מודאגים מהם. למרות כל הדיבור שאנחנו מכירים לגבי שוויון בין הגדל, בין הים לבין הירדן מבחינת מספר הערבים ומספר היהודים, שזה אגב נכון, אבל הקצב הוא פחות ממה שהפלסטינים מקווים. אתם רואים כאן, אני אחלוף על זה במהירות כי אני רוצה ישר להגיע כבר לדור הצעיר. קודם כל לגבי הפריון, תראו מה קורה לו לאורך 20 שנה, גם בעזה, גם בגדה וגם הממוצע הכללי, זה מאוד בולט, תראו ברצועת עזה, מכמעט 6-4 ילודים לאישה, אתם רואים את גודל המשפחה הממוצעת גם בין 2007 ל-2019, איך הוא הולך וצונח לאורך השנים, וכאמור, עזה, המצב שם הוא תמיד, נקרא לזה במרכאות, יותר מפגר מאשר בגדה, אבל גם שם אנחנו רואים מצב של מיתון בהיבט הדמוגרפי, וכמובן תוחלת החיים שלמעשה הולכת ועולה כל הזמן, זה אגב עבר מזמן את מצרים ואת ירדן, בטח את תימן ואת סוריה ואת לוב, ונמוך רק משל מדינות המפרץ, ששם באמת תוחלת החיים די דומה לתוחלת פה בישראל ובמערב. אגב, תסתכלו, כאן זה שיעור הפריון, מה שמעניין זה שאתם רואים את הרשות הפלסטינית ככה בצד השמאלי של הגרף, ליד מדינות שבהם, איך אומרים, מולידים הרבה ילדים וחיים מעט מאוד זמן, כמו עיראק ותימן וסודן, אבל בריחוק מהמדינות שלמעשה מובילות היום את המהפכה הדמוגרפית בעולם הערבי, שזה קטר ובחרן ואיחוד האמירויות, שבאמת מגיעות לסטנדרטים שכבר ישראל, הציבור היהודי הלא חרדי, עברו אותם מבחינת כל מה שנוגע לדמוגרפיה. מכאן אני כבר צולל לתוך סיפור הצעירים, אמירה בסיסית על החברה הפלסטינית, או יותר נכון על המרחב הציבורי הפלסטיני, לפני שאנחנו נוגעים בסיפור של הצעירים, שחייבת להאמר. זה ציבור שהוא מאוד מיוחד, כמעט בכל המאפיינים שלו, כמו שהזירה הפלסטינית היא מאוד מיוחדת בכל המאפיינים שלה בהשוואה ליתר הישויות או המדינות כאן במזרח התיכון. ציבור שהוא מאוד הומוגני מהרבה בחינות, אנחנו מדברים על 99% מהציבור שהם ערבים, מוסלמים, סונים, אתה לא מוצא כזאת הומוגניות, לא בלבנון ולא בסוריה, בטח לא בעיראק
ובמקומות אחרים, אבל מצד שני, ציבור מאוד ציבור מאוד הטרוגני, ציבור עם הרבה מאוד כתבים בתוכו, בני עזה ובני הגדה, אנחנו יודעים מה רמת האמפתיה שהם חשים אחד כלפי השני, יש איזו תפיסת על של תודעה פלסטינית, אבל יש גם ריחוק. בני מגזר פליטים לעומת בני הערים, בדואים לעומת תושבי הקבע, נוצרים, כמה שנשארו, יש מעט מאוד כבר בסביבות האחוז, לעומת המוסלמים, כמובן חמאס מול פתח, הרבה מאוד כתבים והרבה מאוד אחדות. יש לנו חברה שהיא חברה אזרחית, כלומר כשאני אומר חברה אזרחית, אני מתכוון לחברה שבאמת מצליחה להתאגד הרבה פעמים מול הממשל, לבטא את עצמה, לא תמיד זה מצליח, אבל זה ברמות הרבה יותר ליברליות והרבה יותר פתוחות מאשר במצרים או בירדן, בטח יותר מאשר בסוריה, הרבה פחות קטלני מאשר במדינות ערביות אחרות. הפלסטינים לא יגידו את זה on record, אבל בשיחות off record הם יודו שחלק גדול מהמאפיינים האלה, בעיקר פה בשטחים, הם תוצר של החיכוך עם התרבות, עם המרחב הפוליטי הישראלי, אירועים שאתה לא לומד מהישראלים, אבל זה סוג של מגע שגם מקרין עליך ועל מה שאתה מגדיר כסטנדרטים של פוליטיקה. והובלה תמיד של תהליכים אזוריים בראייתם של הפלסטינים, החל משנות ה-60, אז הם הובילו את המהפכה, את מה שנקרא המהפכה הערבית, והם היו חוד החנית שלה, ועד לאביב הערבי. כשאתה היום שואל את הפלסטינים, תגידו איך יכול להיות שבכל העולם הערבי, שגעש וסער בעשור האחרון, התהפך כמה פעמים, מדינות כאן למעשה נעלמו כמו תימן או כמו לוב, אחד המקומות שבעצם האביב הערבי פסח עליהם, הוא לא מקום שקט במיוחד, הוא נקרא הזירה הפלסטינית, והם עונים לך, וזו תשובה מעניינת, שבעצם אנחנו היינו הסנונית שבישרה על האביב הערבי ב-87, באינטיפאדה הראשונה, כשאנחנו למעשה ראינו לכל העולם הערבי, מה זה להתאגד ולשנות מציאות, אנחנו לא צריכים להוכיח את עצמנו פעם נוספת. האמת, ואני אכנס לזה עוד מעט, היא יותר מורכבת. היא תוצר של זה שאתה כבר מבין היום שהתוצאות של האביב הערבי הם לא כל כך מזהירות, ותוצר של זה שלצד המצב המאוד בעייתי בשטחים, וההימצאות שלהם תחת גם שלטון הישראלי וגם שלטון עצמי מאוד לא אהוד, עדיין הם מבינים שהמצב הנוכחי שלהם הוא יכול להיות יותר גרוע, והוא לא הכי גרוע בעולם, ואי הרצון שלהם להידרדר למקומות שבראייתם הם הרבה יותר נמוכים, כמו שציינו, כמו במצבים של מצרים, עזה, או כמובן מדינות יותר אומללות כמו סוריה או כמו עיראק. מכאן אני מגיע לסיפור של הדור הצעיר. וכאן אני חייב להגיד, אני מגיע בכלל לסיפור של המחקר הזה, מתוך התנסות אישית. ב-2015 אני משמש היועץ של מתאם הפעולות בשטחים, ובמסגרת העבודה שלי אני כמעט ביום יום נמצא בשטח עצמו ונמצא בשיחות ובמגעים ובמה שאני קורא לו למידה. וכשאתה מגיע לשכם או לרמלה או לבית לחם או לחברון ואתה יושב עם דור האבות, הם אומרים לך דבר מעניין, אתה חייב להתחיל להיפגש עם הבנים שלנו, אלה שלא מגיעים בדרך כלל למתק, מפקדת התאום והקישור, או לא מגיעים לשיחות איתכם, אנחנו בקושי יכולים לשלוט אותם, אנחנו גם לא לגמרי מבינים אותם. הם מדברים בשפה שונה, כל היום עסוקים בניידים, ושווה לכם לראות את זה, כי אנחנו מתחילים לאבד עליהם את המרות, ויכול להיות שאתם בקרוב תיפגשו איתם. והבקרוב הזה מגיע די מהר, כי בערך חצי שנה אחרי הפגישות האלה שאני עורך בערים הפלסטיניות בגדה, ואני מסמן לעצמי, ככה משימה להתחיל להיפגש עם צעירים, פורצת ההבא, פורצת אינטיפאדת הסכינים, ההבא זה התפרצות בערבית, ואני מוצא את עצמי יושב עם עשרות מחבלים, בני גילאים 13-27, בעיקר בכלא אופר, אבל גם בנות בכלא השרון, כולם או ביצעו פיגועים ונפצעו, או נלכדו, או רצו לבצע פיגועים והוסגרו, ואתה יושב איתם, ואתה כמובן לא מנהל איתם דיון על העניינים הביטחוניים של מה רצית לפגע, איך רצית לפגע או מה רצית בדיוק לעשות, אלא באמת ניסיון יותר לחדור לאישיות שלהם. ושיחות באמת אישיות, חלק באמת עם ילדים, אין לי יכולת לחנות מחבל בן 13 מביתה
ממש ארכי-טרוריסט, זה סוג של ילד מבולבל שכמובן יכול להיות מאוד קטלני, אבל גם עולם המינוחים שלו הוא לא נורא מורכב. והתחלתי להבין שיש כאן בעיה, יש כאן בעיה אגב ישראלית, וזו בעיה שהלכה והחריפה, ההבנה שלה הלכה והתחדדה ככל שההבא נמשכה, ועוד מעט אנחנו ניגע בזה, איך ההבא שככה דאחה לה אחרי חצי שנה, פתאום פורצת לה בחודש וחצי האחרונים, אבל גם יש בעיה לרשות, ויש בעיה לפלסטינים, ובכלל יש בעיה לחברה הפלסטינית, עם דור שמרגיש הוא כמו שקראתי לספר, לא פה ולא שם, מה שנקרא בערבית בר בחר, ים יבשה, הוא לא בעולם המהפכה הפלסטינית, אבל הוא גם לא במערב, הוא לא בישראל, והוא לא ברשות, הוא לא בעולם הליברלי המשוחרר שהוא רואה במסכי הטלוויזיה או מהניידים, אבל הוא כבר לא לגמרי מרגיש חלק מהחברה המסורתית והקודים הנוקשים, תלוש באוויר, מאוד מרחף, מאוד מבולבל, אנחנו עוד מעט ניגע בדבר הזה. אני אגיד עוד פעם, עם חצייה מסוימת של הקו הירוק, אתה רואה את זה גם בחברה הערבית בישראל, אפילו לפעמים במימדים ובהיקפים הרבה יותר חריפים, בגלל המגע המאוד הדוק שיש לחברה הזאת עם החברה הישראלית, וכל ההשפעות התרבותיות, הכלכליות והחברתיות שנלוות לזה, שבאמת הופכות את המתח למתח מאוד מאוד עז. כשאתה פוגש את הצעירים הפלסטינים, ולי באמת יש בין מאות בודדות למאות רבות של מפגשים עם המגוון הרחב של צעירים ושל צעירות, מי באמת נערים ועד בכירים בממשל הפלסטיני שנמנים עם הדור הצעיר, אתה מגלה כמה דברים, כמה מאפיינים מאוד מעניינים. קודם כל, אני בעיקר מדבר, כשאני מדבר על הצעירים הפלסטינים, על מה שנקרא דור הזד. דור הזד זה הדור שנולד סביב שנת 2000, דור הזד זה דור, הכוונה היא כמובן למינוח שהוא בינלאומי. דור ה-Y הוא זה שנולד בסוף שנות ה-80, דור ה-Z סביב שנות ה-2000, ועם אלה בעיקר אני נפגשתי, אתה מגלה דור שהוא בהוויה הבסיסית שלו מאוד שסוע, מאוד מקוטב, דור שכמעט כולו, בעצם כולו, נולד כבר לתוך הוויית אוסלו, כלומר הוא נולד לתוך המצב הזה שיש רשות פלסטינית, ויותר מאוחר בעזה יש שלטון חמאס, אבל הוא כל הזמן מחויב להילחם בכיבוש שחלק גדול מהם לא חווים ביום יום. תראו, כשאתה גר היום ברמאללה או בשכם, במרכז רמאללה או במרכז שכם או במרכז בית לחם, אתה יכול להעביר זמן רב מאוד בלי לראות בכלל את ישראל. אתה קם בבוקר לצלילי מאוטני, ההמנון הפלסטיני ברדיו, אתה הולך לבית ספר פלסטיני עם תכני לימוד פלסטינים, שאני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אבל הופכים להיות יותר ויותר גרועים מבחינת ההסתה שבהם משנה לשנה, שוטרי תנועת פלסטינים, פסלים במרחב הציבורי שהם פסלים לאומיים פלסטינים, ומדי פעם חודרת ישראל באמצעות או איזה כוח צהלי שפושט על אחד היישובים הפלסטינים, או כשאתה נוסע לדוגמה לסבתא מג'נין לשכם, ואתה עובר מחסומים צהליים, או שאתה רואה מתיישבים שגרים על הגבעות שם, אז אתה רואה את ישראל. אבל זה דור שלא לגמרי אפשר להסביר לו בצורה מאוד מאוד ברורה מהו כיבוש, כמו שלדוגמה יכלו להבין הדור של האינטיפאדה הראשונה, של 87, ששם ישראל ממש עלתה במרכזי הערים, נכחה ופעלה שם. הדור הזה אי אפשר להבין אותו בלי להבין טוב את עולם הרשתות, ולהבין שבעצם החיים שלו ניזונים מתוך העולם הזה ומשוקפים בעולם הזה, הוא מבטא את עצמו והוא גם מוקרן ממנו ומונחה לפעולה ממנו. דרך הרשתות, למעשה, הצעיר הפלסטיני נחשף לעולם שהאבות שלו היו נחשפים אליו דרך רדיו, טלוויזיה, עיתונים, אתם יודעים, זה לא מקיף אותו 360. נייד שנמצא לידך מקיף אותך 360, והוא מראה לך את הכל בזמינות, ובשניות, אין סודות ב-2022, הכל זמין, הכל שוטף, הבעיה הגדולה היא שזה יוצר לך סוג של תקוות ומקסמים ואשליות, אבל בלילה אתה חוזר לכפר או למחנה הפליטים, לעולם מאוד מאוד, נקרא לזה, אפרורי, מי שחווה אגב בצורה הכי עזה את המתח הזה, זה הצעירים במזרח ירושלים, אלה שלא רק יכולים לראות את, נקרא לזה, המערב, דרך הרשתות, כלומר דרך הניידים,
אלא ממש יכולים להגיע לשם, לקניון מלחה, ומי שרוצה גם לתל אביב. אתה נוגע בדבר הזה, אבל כאמור, אתה חוזר בערב לבית חנינה ולשועפת ולסילואן, קומות שהם חלק מהמזרח התיכון. עוד דבר שמאוד בולט בדור הזה, וזה באמת עלה בשיחות שלי גם עם צעירים וגם עם צעירות, זה כל הרצון לממש את עצמך. אני לא, או הם אומרים, אנחנו חלילה, לא שכחנו לשנייה, שאנחנו פלסטינים, שאנחנו ווטנים, לאומיים, שיש לנו שאיפות, אבל ב-2022 אני גם רוצה לממש את עצמי. זה לא מספיק רק את עולם החלומות. ועוד מעט אנחנו נדבר על זה, כשאנחנו נדבר על המדינה האחת, ואיך היא הופכת מרעיון שהיה בשולי הזירה הפלסטינית, לרעיון שהוא ממש מוביל בזירה הזאת. עוד שני דברים שמאוד בולטים בדור הזה, אחד, זה התרסה כלפי כל מקורות הסמכות. אתה יושב עם צעירים שאומרים לך, תקשיב, לא מעניינת אותי הנהגה הפלסטינית של רמאללה, אני בז לה, היא מושחתת, היא גם ותיקה מאוד, היא מייצגת ימים עברו, אני מסתכל עליה, אומר לי אחד הצעירים, ואני לא רואה את עצמי בהנהגה הזאת. כלומר, אני לא רואה מישהו שמייצג אותי שם. האיש הכי צעיר שם הוא בן 65, איך הוא יבין את העולם שלי ואת הקמיות שלי? אבל גם חמאס, אגב, לא זוכה לקמיות ולהרצה עיוורת מצד הצעירים, גם עליהם הצעירים אומרים, אנשים שטובים בסיסמאות, אנשים שמדברים גבוהה גבוהה ואידיאולוגיות, אבל אני רוצה שהם יסבירו לי איך הם מביאים לי פה בעזה או בדיר אל בלח, פה הם מביאים לי עבודה, או מצליחים לתת לי את האפשרות להקים בית, או להקים משפחה, או לממן מוהר, דברים שהיום הצעיר הפלסטיני, בעידן של האפוליטיות והדי אידיאולוגיזציה, כמו בכל העולם, מאוד מאוד ציני כלפיהם, ושואל שאלות שלהנהגות של היום אין ממש יכולת לענות עליהם. עוד דבר שמאוד מאוד בלט, זה ההיכרות המאוד מוגבלת שלהם עם ישראל. עכשיו תראו, כאן יש הבדל אדיר בין דור האבות לדור הצעירים האלה. האבות מכירים אותנו לפני ולפנים. הם יודעים עברית, הם היו בכלא חלק עשרות שנים, הם עבדו פה בהמוניהם, אנחנו היינו מגיעים אליהם לשווקים, לקניות, הייתה הבנה לא רק של השפה, אלא גם של החברה הישראלית. הדור הצעיר, תשמעו, זה מדהים, מעטים מתוכם פגשו אי פעם ישראלי, ואני מתכוון ישראלי, לא חייל ולא מכות מאיזה מתיישב שרודף אחריו ביצהר או במקום אחר. אתה רואה שבכלל כל העולם הזה רווי בדמוניזציה, שכמובן מכליל יהודים, ישראלים, הכל עם המון אלמנטים של הסתה, שמי שאחראית עליהם מאוד זה המדיה של חמאס, ואתה רואה שהחוסר היכרות על בסיסו יש משקעים אדירים של דמוניזציה, וחשוב לי להגיד את זה לא רק בתור בעיה, אלא כי בואו נזכור שזה הדור שהולך להנהיג את המערכת הפלסטינית, ובניגוד לדור שמנהיג אותה היום, ההיכרות שלו עם ישראל שולית ביותר. חשוב לי להגיד ככה כמה נתונים לגבי הדור הזה, כדי שנאפיין אותו יותר לעומק. קודם כל תראו, אנחנו מדברים על אוכלוסייה מאוד מאוד צעירה. היא אומנם נהיית לכאורה יותר מבוגרת לאורך השנים, בגלל השוני הדמוגרפי שדיברנו עליו, אבל עדיין הנתח של הצעירים הוא מאוד מאוד משמעותי בחברה הזאת, כאמור, בולט בעיקר ברצועת עזה, אבל גם בגדה המערבית. שימו לב שהיום הגיל הממוצע בשטחים הוא בסביבות ה-21, לפני 20 שנה הוא היה 16.5. אנחנו מדברים על, מבחינת הגודל, כשאנחנו מדברים על הנתח של בני 15 עד 29, שזה לפי הסוציולוגיה, הקבוצות החברתיות שמייצרות מהפכות, חוסר שקט, נכונות להקריב את עצמך עבור אידיאלים, בגדה אנחנו מדברים על בסביבות ה-820 אלף, מתוך 2.85 מיליון, וברצועה אנחנו מדברים על בסביבות ה-600 אלף, מתוך כ-2 מיליון. וזה נתון אגב דרמטי, כי כשיחי סנואר הולך לישון, וכאן אני אומר את זה כמעט מידיעה, אני מתאר את זה, הדברים שמטרידים אותו הם לא רק ישראל, לא רק כן או לא מצרים תפתח את רפיח, או הרשות כן או לא תעביר לנו כסף, או ג'יהאד וסלאפים, אלא הדבר הזה, הנתון הזה, הדור הזה, שעוד מעט אנחנו נראה את הנתונים לגבי אבטלה, אין לו שום יכולת לתת לו מענה, והוא יודע מהעשור האחרון, שמרגע שפורץ ניצוץ כזה,
של בועזיזי, זה הירקן הטוניסאי שהתחיל את האביב הערבי, היכולת שלך לבלום את הגל שפורץ היא מאוד מוגבלת, והיום הסיפור הזה של הדור הצעיר בעזה ממש מעורר סוג של סיוטים להנהגת חמאס, הם לא יודעים באמת מה לעשות עם זה, ועוד מעט אנחנו נראה את ההקשר הביטחוני של העניין הזה, ואיך אתה יכול לחשוב על דרכים להסיט את הבעיה הקריטית, הגוברת הזאת מבית כלפי ישראל. כמו שאמרנו, הדבר המאוד בעייתי, שני דברים מאוד בעייתיים, הראשון הוא אבטלה, וכמו שאתם רואים כאן, אתם ממש לא צריכים להיכנס לנבחן ווחים של המספרים, הדברים בולטים מאוד, בעיקר בצד השמאלי של הגרף, כל הגילאים של 15 עד 29, אנחנו נמצאים במצב שבו האבטלה בקרב הקבוצה הזאת היא בעלת השיעור הכי גדול בחברה הפלסטינית. תראו אגב בעיקר את הסיפור של עזה, זה הברים הכתומים האלה, ששם אגב הנתונים הם מותקנים עד לפני חצי שנה, היום זה כבר טיפס לפחות בגילאים 20 עד 24 לכמעט 70%. וכשאתה שואל אנשים ברצועה, אוקיי, אז איך נראה יום-יום של צעיר כזה, פלסטיני? אז הם אומרים לך, תראה, את רוב היום מעבירים על מזרן, עם שישה, עם נרגילה. ימים חיים, חמים של קיץ מוציאים החוצה, ימים קרים, נכנסים פנימה, רואים טלוויזיה, חלק ממש נהנים מזה שיש 5 פעמים ביום תפילות במסגד, אז יש איך למלא את הלוז. במקרה הטוב אתה מגיע למסגד של חמאס, במקרה הרע אתה מגיע למסגד סלאפי, ג'יהדיסטי, שכמה ימים במסגד כזה, ומה שנקרא שטיפת המוח, נעשית בצורה מלאה. לצד זה, כאן חשוב לזכור, כל מה שתיארתי הולך בד בבד עם רמה הולכת וגוברת של רוכשי השכלה אקדמית. היום הפלסטינים הם למעשה המובילים של הטבלה של השכלה אקדמית, בעולם הערבי. תראו כאן לדוגמה מה קורה בעיקר בצד הימני של המפה מבחינת השכלה אקדמית ברצועת עזה ובגדה, כמעט פי 3 של בעלי תואר ראשון ומעלה. הדבר הזה לכאורה יבוא מישהו ויגיד, תשמע זה נהדר, זה אומר שהם הולכים ומתקרבים לסטנדרטים המערביים, מפתחים רצונות לבסס אורח חיים הערבי, דברים חיוביים לכאורה. אבל בפועל, כשאתם משווים את זה לטבלה מקודם של האבטלה, אתם מבינים שמהמקומות האלה נוצרת התסיסה ונוצר התסכול ונוצרת האכזבה הכי גדולה שבסוף מובילה למהפכות. כשאתם בודקים את ה-50 שנים האחרונות במזרח התיכון, מהפכות לא נוצרות רק לאנשים רע, אלא כי הם מתחילים לרכוש כלים שבאמצעותם הם מטפחים ציפיות. להתקדם לעתיד טוב יותר, כמו לדוגמה השכלה, אבל בפועל מגלים שיש מולם קיר, וכשיש מולם קיר, בתווך הזה נוצר מפל ציפיות, שהופך בצורה קולקטיבית לגל מחאה, רווי במטענים נגד כל דבר שנקרא סמכות וסדר קיים, וגם בזירה הפלסטינית כרגע אנחנו הולכים ורואים את ההצטברות של המטענים האלה, עדיין לא התפרצות, אנחנו לא באביב פלסטיני, אבל הבסיס קיים. כאן חשוב לי להראות סרטון קצר משעשע של בלוגר מרצועת עזה שמנסה להסביר בצורה מאוד מאוד זהירה, כי הוא מבין שאם הוא קצת יסתה ימינה ושמאלה חמאס מכניסים אותו ישר לכלא, והוא כבר פעם אחת היה בכלא. הוא מנסה להסביר מה זה כמיהות של צעיר פלסטיני ב-2022 ויותר מזה, מה קורה לכמיות האלה בסוף. אז תראו כאן את הסרטון, הוא עם פאנץ' מה שנקרא. כהרב, 24 ساعة بتنقطعش. اصحاب بوقف جنبك، بشجعوك، بطمنوك. في الاول وفي الاخر انت لازم يكون عندك امل. يكون عندك سعي. لازم تسعى عشان تحقق النجاح. اوكي هو مرات بكون في ظروف صعبه وظروف قاسيه بس انت لازم تنجح لازم تضل تسعى ادرس اجتهد اتعب عشان تصل للوظيفه اللي لا طالما حلمت فيها عشان تحقق حلمك يلا سجاير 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 سجاير
سجاير يلا سجاير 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 تعال بس تعال بس تعال سجاير عليك يلا سجاير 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 وهذا هو المستقبل هذا هو المستقبل كهرب هذا هو المستقبل זהו העתיד ובעצם אתה לא יכול לסיים את זה באופן יותר קולע מאשר מה שעשה מוחמד בורעי הבלוגר הזה מרפיח מכאן אני רוצה לגעת בשני דברים מעניינים שקשורים לדור הצעיר אחד הסיפור של הקשר לעניין של הטרור של הפחה והדבר השני זה הסיפור התרבותי מהתיאורים האלה אני אצלול לתוך עניינים יותר פוליטיים, בעיקר המדינה אחת, ואני אנסה לסכם את כל, את כל הדיון שלנו, ולפתוח את, את העסק לשאלות. קודם כל, בעיקר בעבר, זה בעיקר נתונים שקשורים להבא, לאינתיפאדת הסכינים של 2015-2016, אבל הם בעצם גם תקפים להיום. כשאתה בודק את את סוג הפיגועים שנעשה לפני 5 שנים, 6 שנים, והיום, אתה מוצא כמה דברים מאוד בולטים. קודם כל, אתה מוצא אנשים שפועלים בצורה בודדת, לא פעם בהשראה של מה שקורה ברשתות, מתוך הכרעה אישית או מתוך איזו תחושת חזון אישי, הם לא חלק מממסד, הם לא חלק מתשתיות מאורגנות ברובם, הם לפעמים אגב פועלים ממש בצורה אינטואיטיבית, כלומר בהחלטה של רגע, לא במשהו שנבנה לאורך זמן, ואתם רואים כאן קודם כל גיל יחסית צעיר, ראינו את זה אגב גם אצל המפגעים שהיו פה בתקופה האחרונה, בין אם זה אלה שעשו את הפיגועים מקרב הערבים בישראל, ובין אם זה אלה שעשו את הפיגועים משומרון וביצעו אותם פה בבני ברק או בדיזינגוף, רובם הגדול רווקים, כלומר לא במסגרות משפחתיות, כמובן הרבה יותר גברים, ודברים שעלו מאוד גם בעולם, נקרא לזה עולם הצבאות שהם השאירו בעיקר בפוסטים שלהם בפייסבוק או בכל צורה אחרת, זה הייתי קורא לזה רדידות אידיאולוגית, כלומר אין כאן איזה עומק אידיאולוגי מדהים, כל מיני סיסמאות מאוד כלליות על אל-אקסא ועל אל-יהוד וכל מיני עניינים שמתמודד, אבל לא עומק, אני זוכר גם כשישבתי בכלא עם אותם צעירים, לא התרשמתי שיש כאן מישהו שמגיע להקרבה או למאבק מתוך איזה עולם מאוד מאוד מורכב. אגב, בהקשר של הבנות זה בלט עוד יותר, כי אתה מבין בשיחות איתם שהיציאה לפיגועים היא, אני עכשיו יגיד את זה בצורה גסה, מוגזמת, אבל שמנסה להמחיש את הדברים, 80% יוצאות הרבה מאוד בגלל עניינים אישיים, של בעיות בתוך הבית, בעיות מול ההורים, בעיות מול בני זוג, חרם כיתתי, כל מיני סוגים של תסכולים, והסיפור האידיאולוגי הוא לרוב רק העילה לביצוע הפיגועים, הבנים זה קצת פחות בולט אצלהם, אבל לא נהדר לגמרי, וכמובן אתה רואה כמה שהרשת, אצל כל המפגעים היא מאוד דומיננטית, היא מקור ההזנה, היא המקור שבו הם מעלים פוסטים, את הצוואות שלהם מה שנקרא, והיא המקום שבו מהדהדים אחרי זה את זכרם, הוא ממש, המרחב של הרשת הוא סוג של אתר הנצחה וירטואלי, חי מאוד, מתרחב, נושם מה שנקרא, שדרכו אתה גם מקבל השראה, בתור צעיר שרואה את את האירועים את האנשים האלה לצאת גם בעצמך ולעשות דברים. דיברנו על הנושא של התרבות, מאוד חשוב לומר לי, מאוד חשוב לי לומר, דיברתי על זה בהתחלה שזה דור שהוא שסוע בין עניינים פוליטיים ואידיאולוגיים, אבל זה הרבה מאוד גם בא לידי ביטוי בחברה. חברה שכמו שכתבתי כאן זה ציטוט איש דת ממזרח ירושלים שאומר, ברור, קדמה, אנחנו רוצים קדמה, אבל עם חיג'אב. כלומר, אתה רואה דור שחשוף מאוד למערב, דור שחשוף מאוד למקסמים של התרבות המודרנית, הפופולרית, למותגים, אבל חי בקודים של, אני לא אגיד לכם ימי הביניים, אבל קודים של חברה מסורתית, קודים של חברה שמרנית מאוד, שדורשת דברים מאוד מסוימים מהבן, בטח מהבת,
רמת היחס לסמכויות, שהם לא רק ההורים, גם האימם והמוכתר של הכפר, וראש החמולה, ונציג הרשות, והדור הזה מרגיש, הדור הצעיר, ממש קרוע בין העולמות האלה. היו לנו כמה דברים מעניינים, אני ממש אגע בהם על קצה המזלג, כי חשוב לי כאמור להגיע לסיכום, בשנים האחרונות, שממש המחישו את הכתבים האלה, והם היו שיחת היום, אנחנו בתור ישראלים קצת פחות מכירים את זה, אבל זה אירועים שחלקם עד היום מדברים עליהם בשטחים. לדוגמה, לפני 3 שנים פורסם רומן מאוד, מאוד פופולרי בשם ג'רימה פי רמאללה, פשר ברמאללה, של סופר בשם איבד יחיה. הוא היה פורץ דרך מהבחינה הזאת שהוא דיבר בחופשיות יחסית על דברים כמו להטביות, יחסי מין לפני הנישואים, צריכת אלכוהול, צריכת סמים, והרבה מאוד דברים שהם טאבו. התגובה הייתה מאוד מהירה. הספר הזה נאסף מהחנויות, הוא עצמו חי היום בקטר, הוא לא מורשה לחזור לשטחים, ואתם ראיתם איזו תגובת נגד מיידית, שמאוד אתגרה את הניסיון הזה ככה לעשות משהו אחר, פורץ דרך בהקשר התרבותי. דבר שטלטל את המערכת הפלסטינית, היה הפרשייה שנקראת רצח ישרא רריב, בחורה מבית סחור, שנרצחה על ידי האחים שלה, בגלל אירוע שאני לא אוהב את המכבסה הזאת של כבוד המשפחה, אני אגיד לכם בדיוק מה היה, היא הצטלמה יחד עם הארוס שלה, יד ביד, והעלתה את זה לפייסבוק. זה אירוע שבבית סחור בלתי מתקבל על הדעת, היא נרצחה, והרצח שלה עורר פשוט תסיסה אדירה עם הפגנות נשים. אגב, גם כאן בחיפה ובנצרת היו הפגנות תמיכה עם האירוע הזה. עוד אירוע דומה היה האירוע של הצטרפות הרשות לאמנת אום בשם סידאו, שמדברת על הגבלת אלימות נגד נשים, ועל הגבלה של גיל נישואים של נשים. אירוע שבעיקר בחברון, היה זכה לתגובת נגד מאוד תקיפה, בעיקר מצד ראשי החמולות, גם חמאס, שאמרו, אתם פוגעים לנו בעקרון שריעה, בעקרון הלכתי, אנחנו יכולים לבחור באיזה גיל להינשא, וכמה אנשים שאנחנו רוצים, ואנחנו לא מוכנים שהמערב ייכנס לנו לתוך עולם החוקים ההלכתי והשבטי והמסורתי שלנו. אירוע ממש מלפני שנה, שנה וחצי, שעד היום מדברים עליו, זה האירוע שהבן אבי מוסה, מי שמכיר, המקם, הקבר שייך שיש ככה במרחבים שבין רמאללה ליריחו, אירוע שבו באחד הלילות חבורה של צעירים נכנסה למקום, ואני מזכיר לכם, אתר דתי קדוש, עושה בו מסיבת טכנו, עם אלכוהול, עם ריקודים של בנים ובנות ביחד, אירוע שפשוט זעזע את הפלסטינים, ברמה כזאת שהוקמה ועדת חקירה כדי להבין מי בכלל נתן אישור לעשות אירוע, לעשות מסיבה כזאת בנבי מוסה. נעצרה הדי-ג'יי סמה עבדל הדי לשבוע, והגיעו גורמים של בעיקר חמאס, אבל בכלל הממסד הדתי, עם טונות של אקונומיקה כדי לטהר את המתחם הזה מהתומעה שאחזה בו. אירוע שעד היום מדברים עליו, וכשהשאלה המרכזית שנשאלת כאן, שהפלסטינים שואלים, מה קרה לדור הצעיר שלנו? איך יכול להיות שהוא כל כך מקולקל, שהוא עושה מסיבות טכנו, בטח במקום לצאת ולהמשיך להילחם ביהודים, אלא איך הוא הגיע למצבים כאלה, שהוא כל כך בז לערכים, שמקודשים מבחינתנו. אני רוצה כאמור לסיים, עם אמירות שנוגעות יותר למרחב הפוליטי, ובעיקר לסיפור של המדינה אחת. וכאן, שימו לב אגב, בכוונה שאני אומר המדינה אחת ולא מדינה דו-לאומית, כי מדינה אחת היא לא מדינה דו-לאומית. מדינה דו-לאומית היא כמו צ'כוסלובקיה. בזמנו, שתי ישויות שמחוברות ויכולות להיפרד בכל רגע נתון, בלגיה במידה מסוימת היא מדינה דו-לאומית, מדינה אחת היא מדינה שבה יש ערבוב מלא בין קבוצות אתניות, בלי גבול מסודר ביניהן, ובלי הגדרה איפה מתחילה חברה אחת ונגמרת חברה שנייה. והרעיון הזה של מדינה אחת, קודם כל הוא קיים במערכת הפלסטינית כמעט 100 שנה, כשבעצם גם מי שאלה אותו בצורה מאוד משמעותית, היה הפתח בשנות ה-60, שהוא אמר, אנחנו נשמיד את ישראל, אבל המטרה שלנו היא במקומה להקים מדינה אחת. יחיו גם יהודים, רוב ערבי,
אבל זה הסיפור, הם קראו לזה מדינה אחת דמוקרטית, לא חילונית, לא חילונית דמוקרטית. וגם בציבורית הישראלית האירוע הזה היה קיים, אבל באמת בשוליים, ברית שלום בשנות ה-30, כל מיני חבורות שוליים בשנות ה-70 וה-80, והיום האירוע הזה הולך וצובר, אני מדבר על הרעיון, הולך וצובר פופולריות, בעיקר ברחוב הפלסטיני, ובעיקר בגדה המערבית, ובעיקר בקרב צעירים. ואני לפני 3 שנים עשיתי ככה איזה סיור בשטחים, כשכתבתי עם אבי סחרוב מאמר על הסיפור של איך הפלסטינים תופסים את הדור הצעיר, את המדינה האחת, ואני ביקרתי מסעיר ועד מחנה פליטים ג'נין, וישבתי עם צעירים, וניסיתי לפענח איתם מה זה הסיפור הזה של הכמיהה למדינה אחת. ואתם רואים כמה דברים מעניינים. אחד, אם בעבר מי שאחזו ברעיון הזה היו באמת אנשים מאוד אידיאולוגיים, שממש דיברו על הסיפור הזה בצורה של רעיון, היום אתם רואים שהטיעונים ללמה אני רוצה מדינה אחת הם מאוד פרקטיים יומיומיים, בעצם חומריים. אומר הצעיר ממחנה פליטים ג'נין, תראו, אני מבין שחזון שתי המדינות כבר לא יהיה כאן. אני מסתכל על הצמרת הפלסטינית, זה משטר שאני נגעל ממנו, אני בז לו, כולו מושחת, כולו רווי בנפוטיזם, זה לא המשטר שלי. בין כל החלופות הרעות האלה, האמת, לא בעייתי מבחינתי לחשוב על החלופה של מדינה אחת. של להיות אזרח עם תעודת זהות ישראלית, שיוצא מנתב"ג מסודר, שיוצא מאלנבי מסודר, שמקבל ביטוח לאומי, שמקבל את כל התנאים שמדינת ישראל נותנת לאזרחים הערבים והיהודים שלה, ואומרים אותם צעירים שלא תתבלבלו לרגע, אני מתכוון ליהודים, זה לא שאנחנו שוכחים להיות ערבים, פלסטינים, לא שוכחים גם את הקמיות הלאומיות שלנו, אבל אנחנו ממסגרים אותם אחרת. אנחנו ב-2022 רוצים גם לממש את עצמנו, אנחנו ב-2022 רוצים גם רמת חיים טובה, ולכן אנחנו, זה מה שאומרים הצעירים הפלסטינים, רוצים בסופו של דבר סוג של מדינה שבמסגרתה אנחנו נקבל את כל הדברים האלה. ואתם רואים גם בסקרי דעת קהל שהנתח של אלה שתומכים ברעיון הזה הולך וגדל לאורך השנים. הוא מגיע לדוגמה בסקרים האחרונים שנערכו בחודשים האחרונים לכמעט 30% בקרב בני הדור הצעיר. ואני זוכר, הייתה לי שיחה מאוד מעניינת עם מישהי מאוד בחירה ברשות, אמרתי לה, תראי, אני חושב שאתם לא מבינים, אנחנו, היהודים, לא רק שאנחנו לא רוצים, אנחנו לא ניתן למצב הזה להגיע. אז היא אמרה לי דבר מעניין, היא אמרה, תשמע, אנחנו יודעים שאתם לא רוצים את זה. אני אגיד לך מה יקרה, והיא אמרה את זה בצורה מאוד שכלתנית, לא יצרית. אנחנו הולכים ומתמוססים כרשות, ופשוט מתמזגים בתוככם. כל קו, כל צינור מים, וכל קו חשמל, וכל עוד הסכם כלכלי, הולך וממזג אותנו ואותכם. אנחנו מבינים את זה, ולאט לאט אנחנו פשוט נספק בתוככם, היא מדברת על היוש כמובן, לא על עזה. ובמצב הזה, אתם, גם אם לא תרצו, וגם אם לא תתכננו, תהיו בעצם במציאות שבה יש שני סוגי אזרחויות בתוך ישות אחת. יש אותנו ויש אתכם, שזה נקרא אפרטהייד. במצב הזה, הלחץ הפנימי שיהיה אצלכם, והחיצוני שיהיה עליכם מצד הקהילה הבינלאומית, בעיקר ארצות הברית, יהיה כל כך כבד שאתם תהיו חייבים לאזרח אותנו. ובמצב הזה, כבר הדמוגרפיה תשחק את המשחק שלה. אני מזכיר לכם איך התחלנו, שהדמוגרפיה כרגע היא כאילו חצי-חצי, אבל עדיין הריבוי הטבעי הפלסטיני, גם אם הוא עת, הוא יותר מאשר זה של היהודים. ואמרה אותה בחירה, בסדר, אנחנו זורמים. ב-2022 הבנו שהרצון הגדול הזה של להשמיד את ישראל לא עובד. הסיפור של שתי מדינות לא עובד. הסיפור של אוטונומיה מינוס פלוס צמצום הסכסוך נראה לא רציני. אז בוא נלך על המדינה אחת. מה שנקרא, חלופה לא רעה. אני חושב שכאן בתוך ישראל לא מדברים על זה מספיק, לא מבינים את זה מספיק, וזה לא מתורגם, לא מתווך לנו על ידי הפוליטיקאים להבנה שיש דברים שצריך להכריע בהם, ושמימד הזמן לא משחק לטובתנו. אם ככה לסכם את כל הדברים, אני חושב שכשאנחנו מסתכלים קדימה, ומכאן אני כאן אפתח את זה לשאלות, יש לנו כמה דברים שחייבים להיות במוקד השיח הישראלי. יש את הסיפור של המדינה אחת שדיברתי עליו עכשיו,
אני חושב שהדור הצעיר חייב להיות סוגיה שהמקבלי ההחלטות אצלנו מדברים עליו לא בתור איזה בעיה, אלא משהו שיש לך גם יכולת להשפיע עליו. אתה לא תיתן לו פתרון מלא, אבל לדוגמה בלקדם פרויקטים אזרחיים ממוקדים דור צעיר, ואפשר לעשות את זה, אני הגעתי מהעולמות האלה, אתה יכול קצת להקל על הבעיה, בעיקר באיוש, אז הסיפור שהוא קצת שונה בגלל העניין של ההתמודדות שלנו עם חמאס, וכמובן, אנחנו צריכים להאריך ליום שאחרי אבו מאזן, שיכול להיראות די שונה מאשר הימים של היום. אני טוען שבכל אלה, קראתי לזה מרחב הזדמנויות, אבל באמת, באמת, זה שיח מעמיק שחייב להתחיל לנבוט בציבוריות הישראלית ולא קיים כרגע. לגבי הבנה, לאן אנחנו הולכים ומה העתיד? ולהבין שבעצם יש שתי אפשרויות. או שהולכים ישירות למציאות של מדינה אחת, זה לא פתרון. קוראים לזה the one state solution, אבל זה לא solution, זה פשוט מציאות. אני חושב שזה מציאות מסויטת, כן? לבין הצורך לחזור לתורות שמי שהגה אותם ראשון היה אלון, עוד בסוף שנות ה-70, סוף שנות ה-60, סליחה, ולאחר מכן המשיכו את התפיסה הזאת רבין, ואחרי זה שרון, שמדברת על ההיפרדות. ההיפרדות, לא כי אני מבין שבצד השני תהיה מדינה, ולא כי אני חושב שיהיה שקט, אלא כדי לשמר את הייחודיות ואת הצביון הבסיסי של ישראל כמדינה שהיא גם יהודית וגם דמוקרטית. כאמור, אני לא אומר כרגע במה אני מצדד, למרות שאפשר היה להבין מהדברים, אבל אני כן חושב שלפחות השיח חייב להיות על השולחן, נוקב, בהיר, מפוקח לגבי העתיד, זה יסוד קיומנו. עד כאן, ומכאן אני אשמח לשאלות. יוכי. יוכי. אפשר... לא, עוד לא. יוכי. יוכי, ירד לנו מהשידור? לא, הנה. הצלחתי להיכנס. קודם כל, תודה רבה, מיכאל, על הרצאה שאפשר היה ללמוד ממנה הרבה. בימינו, שאנחנו מאוד מאוד ממהרים לשלב של הערכות, מסקנות, תוצאות. פתחת לנו פה פריזמה של, כמו אנשי מודיעין, שמת לנו נתונים, מאירי עיניים, מלמדים, שאני בטוחה שהרבה יותר קל לקיים עליהם איזשהו דיון משכיל ומושכל. אז כבר, לפחות אני באופן אישי, ממש למדתי מזה, הרצאה מקצועית, תודה רבה.